כל הסיפור שלי התחיל בתאונה מטומטמת. לפני 15 חודש הייתי מעורב בתאונה. החלפתי נהג שלי שהיה צריך להיות באירוע בבית משפט, והחלפתי אותו בנהג אוטובוס, נתן לי מכה במיניבוס, ודרדר אותי כמעט לתהום. אני יצאתי לזעוק, הייתי מחוסר הכרה. 51 יום, אחר כך בריפוי. בעצם זה שלא שילמתי את הכסף למדינה, מס הכנסה, ביטוח לאומי וכו', סברו לי חובות. נכנס לי עבודה ולא שילמתי, אז קיבלתי כנסות על כנסות. באתי לבית המשפט עם דוח אשפוז, השופט אמר, אין מה לעשות, אתה צריך לשלם. המדינה שלנו. אז אם השופט קובע שהמדינה גנבת, אני הפכתי להיות יותר גנב. זרקתי את כל הרכושי לאחרי במתנה, ואמרתי למדינה, תחכו לי, לסיבוב. לאדם פרטי, כל אדם פרטי שעבד אצלי, נהגים, עובדי שירות, קבעתי, נתתי להם את המשכורת, נתתי להם את הפיצויים, את כל היתר מוססתי בתוך עצמנו, כדי שהמדינה תצא לזרוק. אז הבנתי, כאיש משטרה, על הרבה שנים שהייתי. אני התחלתי עם החברה, וכאילו, שנתיים לפני שאני יוצא לגור, להיות גומי, אני פריבילגיה, את תמחותן של מישהו שהוא אוליגרך במדינה, בעלים של כביש 6. הייתי מאוד עשיר, אני גרתי מקיסריה, באתי לכאן. מאז הקזינו של יריחו ראיתי הרבה מאוד כסף. אני תוך שנתיים בקזינו של יריחו עשיתי לכל ילד אצלי בית בקיסריה. וירדתי לי תימיון, מהרבה כסף, הרבה מדי, אני מדבר על 4.5 מיליון יורו. בואי, כנסי לסלון. זהו, זה הסך הכל, וירדתי לרחובות. ירדתי לרחובות, הפכתי להיות חייתי. ניבולי פה, אדם אלים, אגרסיבי, כי לחיות ברחוב זה מאוד קשה. אתה ישן בחוץ, אתה חי עם כל מיני חיות, אנשים בוזים בך, אנשים רואים אותך פסול, אנשים רואים אותך כלומניק, הם לא יודעים שאתה למדת, עשית, עבדת. אני הבנתי, תבואו, תדברו איתי ותלכו, תעלמו, תעידו כמו כל אלה. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אז בשביל מה אתם? אני לא מבינה כל כך את המצב. אני יודעת שזה גם, לא רוצים שאנחנו נהיה פה. זה נכון. עכשיו הגענו מה המטרה שלכם? אני לא יודעת. כביסה? כן. מצוין. קודם כל תעשו כביסה ציבורי, נכון. אז גם, יש צוות שאחרי זה בדיוק את זה, זה כמו בבניין, ושיגיע לו בחינם או ב5 שקל מינימום. והעירייה מוכנה שיבואו לפה עוד אנשים להתנחל? אז יבואו עוד אנשים, זה אני לא יודע. לפי העירייה... מתחילים יותר אחים האלה פה. אני צריכה מנוי. מנוי בחדר פה, לא אכפת לי. אם היה לכם מנוי, יש לי מנוי פולס פלייס פה בעזריאלי. יש, אבל אני לא יכולה לשלם 350 שקל לחודש. חתור מאבקים וניסיונות שהתחלתי את זה עוד באורדיה, זה התחיל באורדיה ואחרי זה עבר לכיכר הלחם, אם אתם זוכרים. אני הייתי גם בכיכר הלחם, ואחרי זה בא רוטשילד. ואחרי רוטשילד פה, אז אני הייתי בכל השושלת כמה העברים הזו. אתם מכירים אותי אלפי אנשים, יודעים בדיוק מניר, עכשיו אני הולך לעשות אתר בפייסבוק, אז ככה אני אשמח להציע לכם חבר. אז בסדר, בינתיים לא עומד שמה, אבל אני לא יכול ללכת לשם, כי אני פה עם המאבק שלי, אתה מבין? אז ויתרתי על הגרם הזה. Aha.